שלום וברכה, מסכת בבא קמא דף פ"ו, אנחנו מתחילים בדף פ"ה עמוד ב, שורה רביעית מלמטה. בעי, שאל רבא את השאלה הבאה, שבט הפוחתתו בדמים, מהו? הוא, הוא מסביר רש"י את ציור המציאות. אם היכה הוא מכה, שהוא צריך לשבות ממלאכתו, אבל סופו להיות שלם כבתחילה, אז אין כאן אלא שבט. דהיינו תשלום על ימי המחלה, אבל בנוסף לכך, פוחתו עכשיו בדמים, שהרי אם היה בא להימכר עכשיו, אז היו דמיו פוחתים. אז מהו הדין במקרה של נזק זמני? האם מתחייב החובה לשלם על פחת הדמים הזמני, או לא? ומבארת הגמרא איך היא דמי, באיזה מציאות מדובר? כגון שהיכהו על ידו וצמתה ידו, והיא לא ראויה באופן זמני למלאכה, אבל וסופה לחזור למצבה הראשון. אז מה יהיה הדין? האם כיוון דסופה לחזור למצבה הראשון, לא יאיב ליה ולא מידי? אז אין כאן נזק ליד, ולא נותן המזיק. תשלום של נזק עבור הפחת בדמי ידו, או דיל מאו אולי, השתמיעת, הרי בסופו של דבר עכשיו הפחתיה. ערכו פחת בעקבות הנזק של היד, ומביאה על כך הגמרא תשמע. בו שמע הוכחה מהמשנה בדף פז, המכה אביו ואימו ולא עשה בהם חבורה, כך שאין עליו חיוב מיתה בגין הכהה זו, ועל אותו עיקרון, והחובל בחברו ביום הכיפורים, שעל החבלה, שהיא מלאכה מתחייבים ביום הכיפורים, כרת ולא מיתת בית דין. הפכנו דף, הדין שחייב בכולן חמישה דברים. שהיות שהם לא מתחייבים איתה, אז אין כאן את הכלל קים רבא במיניה, ולכן הם חייבים לשלם את חמשת הדברים שצריך המזיק לשלם. עד לכאן ציטוט לשון המשנה, את הגמרא. היי, זה שנאמר במשנה שהמכה את הוריו ולא עשה בהם חבורה, היחידה דמי. באיזה מציאות מדובר שהוא עשה היזק שאין בו חבורה? להב, האם לא מדובר כגון שהיכהו את ההורה על ידו וסופו לחזור? שהרי אם זו הייתה מכה שאין סופה לחזור, מסתבר לומר שכן הייתה בחבורה. וקטני ואמרה המשנה שהוא חייב בכולן. הרי מכאן הוכחה שעל נזק זמני משלמים גם תשלום נזק. דוחה הגמרא אמרי, אמרו שניתן להסביר את המשנה באופן הבא, אך במה יעסקינן? כאן באיזה מציאות מדובר? כגון שחירשו ולא עשה בו חבורה. כך שלא מדובר פה על נזק זמני, אלא על נזק קבוע. מקשה הגמרא להסבר הזה, והאמר אבא, החורשת אביו נהרג, לפי שאי אפשר לחרישה בלא חבורה. ואפילו אם לא ראינו את החבורה בפועל, בהכרח שטיפתא דדמא, טיפת דם, נפלה ליביאו דמי. נפלה בתוך אוזנו של ההורה, כאשר הילד גרם לחרשות שלו. אלא בעקבות כך אומרת הגמרא, הכה במאי עסקינן, במשנה באיזה מציאות מדובר, כגון שגילחו, ובעקבות התגלחת פחת ערכו הכספי של ההורה, והיות שתגלחת עושים בלא חבורה, חייבה אותו המשנה בתשלום כמזיק רגיל. אבל אם כך אומרת הגמרא, אם גילחו מהדר הדר, הרי שיער הראש יגדל חזרה, ואם כך, והיינו בעיין. זו בדיוק השאלה שבה התלבט רבה, שהרי מה ההבדל על שיער שגדל חזרה, או יד שחוזרת למצבה הטבעי? שבשני המקרים זה נחשב כנזק זמני, ואם כך ניתן להוכיח מהמשנה שיש תשלום נזק על נזק זמני. עמרי אמרו על כך את הדחייה הבאה, אך הבמאי עסקינן, כאן במשנה באיזה מציאות מדובר, כגון שסחון נעשה, שהוא גילח את אביו על ידי סם המשיר את השיער, דלא הדר, ואין השיער חוזר וגדל, ולכן הוא מתחייב לשלם על הנזק. שהרי ערכו הכספי של האבא פחת. פירוש נוסף לנזק שנגרם, מופיע בסמה, הלא ספרו של רבי יהושע פאלק, בן אלכסנדר הכהן כץ, שחי במאה ה-16, היה מראשוני נושאי הכלים של הטור והשולחן ערוך ומגדולי האחרונים. הוא נולד בעיר קרקוב שבפולין, היה מתלמידם של המהרשל והרמ"א, והוא מביא מדבריהם בחיבוריו. הוא התעניין גם בתורת הקבלה, בפילוסופיה ובאסטרונומיה, וחיבר חיבורים בעניינים אלו, אבל הם לא הודפסו. רבים מתלמידיו כיהנו כראשי ישיבות, אבות דין, דיינים ומנהיגי קהילות, עד שבנו מעיד שכמעט שלא נמצאה קהילה ברחבי פולין שלא שימש בה אחד מתלמידיו. חותנו, ישראל איידלס, היה עשיר, ובנה עבורו בית, בו התגררו הוא ותלמידיו, ושם הוא חיבר את ספריו. ספריו העיקריים נקראו בשם הכולל בית ישראל, לכבוד חותנו. אשתו בילה, שהתפרסמה כצדיקה וכמלומדת, עלתה לארץ ישראל לאחר פטירתו. חיבורו, הבית ישראל", על הטור וה"שולחן ערוך", כולל ארבעה חלקים. שלושה מהם על הטור, דרישה ופרישה על דברי הטור, והחלק השלישי של החיבור הוא הגאות דרישה ופרישה על הטור, הכולל חידושי דינים שנערכו כהערות על הדרכי משה. החלק הרביעי מסדרת בית ישראל הוא החיבור "ספר מאירת עיניים", על שולחן ערוך, חלק חושן משפט. המכונה בקיצור סמא. מטרת החיבור היא לפרש את דברי השולחן ערוך והרימה, למצוא את המקורות להלכותיהם ולהוסיף דינים חדשים. הוא מבאר הסמא שהנזק שנגרם בגין גילוח שיער ראשו, שאין לך נזק גדול מזה, שלא יהיה לו שיערות לעולם לחמם בהם ראשו. וממשיכה הגמרא עכשיו ומבארת כיצד באים לידי ביטוי שאר חיובי המאזיק במקרה של השארת השיער על ידי הסם. צער בא לידי ביטוי מפני דאיתלי קרטופני ברישי שיש לאבא עוד מקודם בקעים בקעים חטטין בראשו ובעקבות השרת השיער על ידי הסם וצבחי מהנו קרטופני נגרם לו צער והוא צבח שאותם בקעים מכאיבים לו מחמת חוזק הסם תשלום על הריפוי צריך מפני דבעיה עשויי שהרי צריך לרפות ולהפסיק את הצער שנגרם לאותם חטטים שבראשו תשלום שבט צריך לשלם מפני דהא ומרקיד בי קובי. אביו היה ליצן שהיה מרקד בחנויות, דבה היה מחווי גבני הריישא, שהוא היה מראה נענוע בראשו כדי להראות מיני שחוק כדרך הליצנים, ולא מחווי, והוא לא יכול להמשיך להראות את התנועות הללו, מהן הוא כרטופני, עד שהוא יתרפא מצער החטטים שבראשו. ומאיר רש"י, ואף על פי שהוא לא ביטל אותו משאר מלאכה, בכל זאת הוא נותן לו את השבט הזו. דהיינו את היומית שהיה לו כליצן, הואיל ומלאכתו בכך. ועל בושת הוא צריך לשלם לו, שהרי אין לך בושת גדול מזה. ואומרת הגמרא, ומילתא דבאי עלי לרבה, הבעיה שבה התלבט רבה, פשיטא ליה לאביי להאח גיסא לצד אחד, ולרבה להאח גיסא לצד אחר, דאיתמר, שבדבר הבא נחלקו אביי ורבה. במקרה שהיכהו על ידו וצמתה וסופה לחזור, דהיינו נזק זמני. אביי אמר, נותן לו שבט גדולה ושבט קטנה. ומסביר רש"י, משלם לו שבט גדולה, דהיינו את דמי ידו על הנזק הזמני שנגרם לו, ושבט קטנה, שבזמן שצמתה ידו, אז כל הימים שיפול למשכב, רואים אותו כאילו הוא שומר קישואין. ועל ימי מחלה אלו הוא צריך לשלם לו. ורבה לעומת זאת אמר, שאינו נותן לו אלא דמי שבטו שבכל יום ויום. מסביר רש"י שעד שהוא יחזור לקדמותו, הוא נותן לו כל יום ויום את היומית שנשכרים פועלים בשוק ולא כשומר קישואים. מפני שרב הסובר שלא משלמים על הנזק הזמני, ולכן הוא משלם לו פיצוי מלא על הפסד ימי העבודה שנגרם לו. ועוד באותו עניין, איתמר פתיחה למחלוקת המוראים. הקוטע יד עבד עברי של חברו, ומדובר שהוא קוטע אותה ממש, ולא מדובר כאן על נזק זמני שאין סופה של היד לחזור למצבה הקודם. אביי אמר, נותן לו שבט גדולה לעבד, שזה דמי ידו, ושבט קטנה לרב, על הפסד העבודה שנגרם לאדון, בגלל קטיעת היד לעבד. ורבה לעומת זאת אמר, שהכל יינתן לעבד, ויילקח בהם קרקע, והרב, דהיינו האדון, אוכל את הפירות של הקרקע, למשך הזמן שהעבד העברי אצלו, כפיצוי על הפסד העבודה שנגרם מקטיעת היד. ומבררת הגמרא את גבולות המחלוקת. פשיטא, שבמקרה שפיחת אצל עצמו, ואצל רבו לא פיחת, דהיינו שנגרם נזק לעבד העברי, אבל זה לא משפיע על העבודה שלו אצל האדון, ומבאר את הגמרא איך היא דמי, באיזה מציאות מדובר, לדוגמה, דפסקי לרש אוניי, שהוא קטע את ראש אוזנו של העבד, או לרש נחירי, או את קצה אפו, שהדין במקרה כזה, שהכל הולך לעצמו, דהיינו לעבד ולא לאדון. והדין הזה מוסכם על כולם. אבל במקרה שבנוסף לפיחות שנוצר אצל העבד, הוא גם פיחת אצל רבו, כגון במקרה שהוא קיטע את ידו של העבד, כאן נכנסנו לפלוגתא למחלוקתם דאביי ורבא. ציטוט מהמשנה, כיצד מעריכים תשלום של בושת, הכל לפי המבייש והמתבייש? ושואלת הגמרא, מה נימאט ניטין? משנתנו כשיטת מי היא? היא לא כשיטת רבי מאיר, ולא כשיטת רבי יהודה, אלא בהכרח כשיטת רבי שמעוני. ונקרא לפי הגרסה במסורת השס, דתניה ששנינו בברייתא לעניין תשלום בושת, וכולם, כל סוגי האנשים, רואים אותם כאילו הם בני חורים שירדו מנכסיהם, ואין שמין את העני לפי עניותו להקל, ולא את העשיר לפי עושרו, שהרי אין לדמי בושתו סוף, אלא מעריכים את הבושת של כולן בשווה. שהרי בסופו של דבר שהם בני אברהם, יצחק ויעקב, אלו דברי רבי מאיר. רבי יהודה חולק ואומר שהערכת הבושת היא סובייקטיבית, הגדול לפי גודלו והקטן לפי קוטנו. רבי שמעון חולק ואומר שאת כל העשירים כולם רואים אותם כאילו הם בני חורים שירדו מנכסיהם, ואת כל העניים כולם רואים אותם כפחוטין שבהם. וממילא זה בא להקל על תשלום הבושת, שככל שאדם יותר עני, בושתו קלה יותר. עד לכאן ציטוטה ברייתא, את הגמרא, מאני, משנתנו כשיטת מי? אם משנתנו כשיטת רבי מאירי, והרי מתניתין קטני במשנה כתוב, שהכל הוא לפי המבייש והמתבייש, ורבי מאיר לעומת זאת, כולו בהדה הדד עינינו. הוא העריך את הבושה של כל סוגי האנשים בשווה, והיא תרצה לומר שמשנתנו היא כרבי יהודה, והרי מתניתין קטני בהמשך המשנה כתוב, שהמבייש את הסומה חייב, ואילו רבי יהודה אומר בברייתא, שסומה אין לו בושת. אלא לאו, בהכרח צריך לומר, שמשנתנו רבי שמעוני, שעשה חילוק בין המעמד של העשירים למעמד של העניים. דוחה הגמרא, אפילו תימא, ניתן אפילו לומר שמשנתנו כרבי יהודה היא, מפני שכי אמר רבי יהודה בברייתא, שסומה אין לו בושת, הכוונה היא למשקל מיני, שבמקרה שהסומה בייש אדם, לא נוטלים ממנו תשלום על כך. אבל מי יתבלא יבינן ליה. אבל במקרה שביישו את הסומה, כן נותנים לו תשלום על כך. ולכן זה לא סותר את המשנה בהמשך שאמרה, מבייש את הסומה חייב. דוחה הגמרא את הדחייה הזו, והמדיקתני סיפה, אבל הרי בסוף של המשך המשנה כתוב, שהמבייש את הישן חייב, וישן שבייש פתוח. ולא קטני, ולא כתוב במשנה על אותו רעיון, שאמרה המשנה המבייש את הסומה חייב. והיא לא המשיכה ואמרה שסומה שבייש פטור. מכלל, אז מכאן ניתן להסיק, דלוש נאה אחי ולוש נאה אחי. שלא משנה אם ביישו את הסומה או שהסומה בייש בשני המקרים הדין שחייב. וממילא זה לא מסתדר עם מה שהסברנו בדברי רב יהודה שסומה אין לו בושת, שסומה שבייש לא משלם בושת. אלא מכוח הקושייה הזו אומרת הגמרא, מחברת מתניתין של רבי שמעוני. צריך לחזור להבנה הברורה שמשנתנו היא אכן כשיטת רבי שמעון. וממשיכה הגמרא, מן תנא להד את תנור הבנן, מי הוא התנא ששנה את הברייתא הבאה שאומרת, נתכוון לבייש את הקטן ובייש את הגדול, הדין שנותן לגדול דמי בושתו של קטן, ואם נתכוון לבייש את העבד ובייש את בן חורין, הדין שנותן לבן חורין דמי בושתו של עבד. עד לכאן ציטוט ברייתא, ושואלת הגמרא, מני, כשיטת מי הברייתא? היא לא כשיטת רבי מאיר, ולא כשיטת רבי יהודה, ולא כשיטת רבי שמעון. ומרחיבה הגמרא ומבארת, שהרי כסל כדעתה, מסתבר שעולה על דעתך להסביר שמה שאמרה הברייתא קטן, הכוונה קטן בנכסים, ומה שאמרה הברייתא גדול, הכוונה גדול בנכסים. והיא הברייתא היא כשיטת רבי מאיר, האבא רבי מאיר, כולו בעדי הדד עינינו. שביחס לתשלום בושת, אין הבדלי מעמדות ומעריכים את כולם בשווה. והיא תרצה לומר שהברייתא כשיטת רבי יהודה היא, האמר רבי יהודה במשנה בדף פז שאין לעבדים כלל תשלום בגין בושת והיא תרצה לומר שאברייתא כשיטת רבי שמעוני והאמר רבי שמעון שנתקיים לבייש את זה ובייש את זה הדין שפטור מה היא תמה? מפני שרבי שמעון הבין שלא מחייבים על בושת אם לא הייתה כוונה לבייש כקטלה כמו החיוב על הריגה מה קטלה עד דה מתכוון לי? אין אדם מתחייב על הריגה בשוגג, אלא אם כן הוא התכוון להרוג, והמקור לכך, דכתיב, נקרא בפנים, וכי יהיה איש שונא לרעהו, וערב לו, וקם עליו, והיכה נפש ומת, ונס אל אחת הערים האל. והמילים וערב לו מיותרות, שהרי ניתן היה להסתפק ולכתוב, וקם עליו. ומכאן דייק רבי שמעון, שאין אדם חייב על ההריגה עד שהתכוון לו. בושת נמי, כך גם לגבי תשלום בושת, אדם יכוון ל... רק במידה והוא התכוון לבייש, הוא יהיה חייב. והמקור לכך, דכתיב, נקרא בפנים, כי ינעצו אנשים יחדיו, איש ואחי וקרבה אשת האחד להציל את אישה מיד מכהו, ושלחה ידה והחזיקה במבושיו. וניתן היה להסתפק ולומר, ושלחה ידה, ומהעיטור של המילים והחזיקה במבושיו, למד רבי שמעון, שאין מתחייבים על תשלום בושת עד שהתכוון לו. אז אם כך נשאלת השאלה, כשיטת מי ברייתא. מביאה על כך הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה, לעולם ניתן לומר שאברייתא כשיטת רבי יהודאי. ומה שהקשתה וכי כאמר רבי יהודה אין לעבדין תשלום בושת? אז לכאורה זה לא מסתדר עם דברי אברייתא, שאם מתכוון לבייש את העבד ובייש בן חורין שנותן לבן החורין דמי בושתו של עבד. צריך לומר שמה שהתכוון רבי יהודה זה שלמי יתבלאו. לתת את תשלום הבושת בפועל העבד לא נותנים. אבל כן יש בושת לעבד, ולכן למי שם שימין הנבאו. ניתן לשום ולהעריך את השווי הכספי של הבושת שנגרמה לעבד. והיא באה איתה אימה, ואם תרצה תאמר תשובה שנייה. אפילו תאמה, ניתן אפילו לומר שהברייתא בשיטת רבי מאירי. מפני שמי סברת שהמילה גדול הכוונה גדול בנכסים וקטן קטן בנכסים? לא זה הכוונה, אלא גדול הכוונה גדול ממש, דהיינו בגיל, וקטן הכוונה קטן ממש. ומה שאמר רבי מאיר, שמעריכים את הבושת של כל האנשים בשווה, הכוונה שהבושת של כל הגדולים שווה זה לזה, והבושת של כל הקטנים שווה זה לזה. אבל יש הבדל בין הבושת של הקטן לבושת של הגדול. על כך הגמרא, וקטן בר בושת הוא? האם לקטן יש בכלל הרגשה של בושה? שנאמר שניתן להעריך בכמה יתרצה הקטן ויעשו לו בושת זה? אומרת הגמרא, אין, אכן יש לקטן בושה. כדאמר רב פאפא, ודבריו יובאו במלואם בעמוד הבא, דמיקל מולי ומיקלם שמדובר על קטן כזה, שאם מביישים אותו, הוא מתבייש. האחנה מי, אז גם כאן בברייתא ניתן לומר, הפכנו דף, שמדובר על קטן כזה, דמיכלולי ומיכלם, שכאשר מזכירים לו את הבושת ומחלימים אותו בה, הוא מצטער. ואומרת המשנה, המבייש את הערום, והמבייש את הסומה, והמבייש את הישן, הדין שהוא חייב לשלם לו דמי בושת. וישן שבייש תוך כדי שינה, פטור מדמי בושת. ואדם שנפל מן הגג, והזיק ובייש, הדין שהוא חייב על הנזק בלבד, ופטור על הבושת. ונקרא לפי הגרסה של הגאות הבך, שנאמר, ושלחה ידיו והחזיקה במבושיו, ומכאן לומדים שאינו חייב על הבושת, עד שיהיה מתכוון. ומביאה הגמרא תנורבנן, שנורא בתינו בברייתא. באישו ערום הדין שהוא חייב, ואינו דומה באישו ערום לבאישו לבוש. שיש חיוב בושת בשני המקרים, אבל יש ביניהם הבדל כספי. וכן, אם באישו בבית המרחץ הוא חייב, ואינו דומה באישו בבית המרחץ לבאישו בשוק. עד לכאן ציטוט ברייתא. אמר מר, את הגמרא. את המשפט מהברייתא שאמר, באישו ערום חייב, ושואלת על כך הגמרא, ערום בר בושת הוא? הרי כיוון שאין הוא מקפיד ללך ערום בפני בני אדם, זה מעיד על כך שהוא לא בר בושת. עונה על כך אמר רב פאפא, מהי הכוונה בברייתא ערום? הכוונה דעת הזיקה שבה הרוח ונשבה, קרחינו למעני. והרימה קצת את לבושו, ואתא הוא, ובה המזיק המבייש, דלינו תפי והרים את הבגדים עוד יותר, וביישי. ועל ידי כך בייש אותו. הוא מצטט את הגמרא את המקרה השני מהברייתא, ביישו בבית המרחץ חייב. סוף ציטוט, ומקשה הגמרא, בית המרחץ בר בושתו. הרי בבית המרחץ בני אדם עומדים ערומים ואין להם בושת. עונה על כך אמר רב פאפא שלא מדובר בבית המרחץ, אלא מדובר שבישו על גב הנהר. מסביר המאירי שבדומה למקרה הקודם, מדובר על אדם שעומד על גב הנהר וכבר הגביע קצת את בגדיו כדי לרחוץ את רגליו, והמזיק הגביע את גדיו עוד ובייש אותו. וממשיכה הגמרא, בה היא שאל רבי אבא בר ממל את השאלה הבאה: אם בישו ישן ומת, דהיינו הוא בייש אדם ישן, ואותו אדם מת מתוך שנתו, ולא הכיר בבושתו שעשה לו זה. מהו הדין במקרה הזה? ושואלת הגמרא על שאלתו של רבי אבא בר ממל, מייקה מי בא אלי? מה בדיוק הוגשה לו? הרי המשנה אמרה במפורש שהמבייש את הישן חייב בתשלום בושת. הוא מביא על כך הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה, אמר אז ואידך יקה מי בא אלי, כך היה קשה לרבי אבא בר ממל, האם תשלום הבושת משום כיסוף ההוא? משום הבושה שחפו פניו של המתבייש, והא מית ליה ולית לכסופה. והרי הישן נפטר בשנתו, והוא כלל לא הרגיש בבושה שנגרמה לו. או דילמה, או אולי תשלום הבושת משום זילות ההוא. זה מפני שמזלזל בו בפני רבי, ואף על פי שהוא אינו שם על ליבו, לא אכפת לו מזה. ואם כך, והא ליה. היות שבסופו של דבר הוא זלזל בו, אז הוא צריך לשלם בושת. ומביאה הגמרא תשמע, בוש מה תשובה לדבר מהבריתא הבאה. רבי מאיר אומר, חירש וקטן, יש להם בושת, שותה לעומת זאת, אין לו בושת. עד לכאן לשון הברייתא, הוא מדייק את הגמרא. היא אמרת בי שלמה, נוח לי אם אתה מסביר שתשלום הבושת הוא משום זילותא. בגין הזלזול שעשו לאדם, היינו דקטני, לכן אמרה הברייתא, שלקטן יש בושת. אלא היא אמרת שתשלום הבושת הוא משום כיסופה, כי האדם מתבייש, האם קטן בר בושת הוא? ולכן מכאן הוכחה. שהתשובה לשאלתו של רבי אבא בר ממל, שאם באישו ישן ומת, צריך לשלם ליורשים דמי בושת. מקשה על כך הגמרא, אלא מה אתה רוצה להסביר? שתשלום הבושת הוא משום זילותא? אז אם כך, אפילו שותה נמי. אז גם בשותה צריך להיות תשלום בושת, שהרי זלזלו בו, למרות שהוא לא שמה ליבו. וזה לא מסתדר עם הברייתא שאמרה ששותה אין לו בושת. אמרי אמרו על כך את התשובה הבאה, שותה אין לך בושה גדולה מזו. אדם ללא דעת, דה... כבר נמצא במצב של בושה הכי גדולה שיש, ולא ניתן לבייש אותו יותר מזה. ולכן אמרה הברייתא ששותה אין לו לא בושת. אז מכל מקום חוזרת הגמרא וממכיחה, נפשוט מינה, ניתן לפשוט מהברייתא, שתשלום בושת משום זילות ההוא. שהרי דהי תשלום בושת משום כיסוף הוא. האם קטן בר כיסוף הוא? דוחה הגמרא ואומרת שקטן הוא אכן בר כיסופה. כדי, אמר רב פאפה בהסבר הברייתא בהמשך הגמרא, שיש קטן כזה שהוא קצת בוגר, דמיקל מולי ומיכלם, שכאשר מביישים אותו הוא כן מתבייש. אז החנמי, גם כאן ניתן להסביר את הברייתא שמדובר בקטן כזה, דמיקל מולי ומיכלם, שיש בו קצת דעת, ואם מביישים אותו הוא מתבייש, ולכן אינו חכם מהברייתא, שתשלום בושת הוא בגלל זילותא ולא משום כיסופא. הסבר שני, רב פאפה אמר, הכי קמי בא אלי, כך התקשר רבי אבא בר ממל, האם תשלום בושת משום כיסוף הדידיהו והמיית לי זה בגלל הבושה שנגרמה לאדם עצמו והרי הוא מת תוך כדי שינה וכלל לא התבייש? או דילמה או אולי תשלום הבושת זה משום בושת משפחה ולכן אפילו שהנפטר לא הרגיש בושה, משפחתו כן התביישה ולכן המבייש יצטרך לשלם. ואומרת הגמרא תשמע בוש מה הוכחה מהברית הבאה חירש וקטן, יש לו בושת, שותה, אין לו בושת, סוף ציטוט. הוא מדייק את הגמרא. אי אמרת בי שלמה. נוח לי להבין את דברי הברייתא, במידה ואתה אומר שתשלום הבושת זה משום בושת משפחה, היינו דקטני, לכן כתבה הברייתא שגם לקטן יש בושת. שאפילו שאין לו בושה בפני עצמו, הדבר גורם לבושה למשפחה. אלא היא אמרת שתשלום הבושת זה משום כיסוף עד ידי. משום הבושה שנגרמה למתבייש עצמו, האם קטן בר בושת הוא? ולכן ניתן להוכיח מהברייתא שהתשובה לשאלתו של רבי אבא בר ממל, באישו ישן ומת, שצריך המבייש לשלם את הבושת משום הבושת שנגרמה למשפחה. בקשה על כך הגמרא, אלא מה אתה רוצה לומר, שתשלום הבושת הוא משום בושת שנגרמה דבני משפחה? אז אם כך, אפילו שותה נמי. גם במקרה שאדם ביה שוטה הוא היה צריך לשלם תשלום בושת וזה סותר את דברי הברייתא שאמרה שוטה אין לו בושת. מתרצת הגמרא ששוטה אין לך בושה גדולה מזו שזו הבושה הכי גדולה שיכולה להיגרם למשפחה ולכן אין תשלום בושת על כך שבישו אותו. ממשיכה הגמרא ומדייקת אז מכל מקום נפשוט מינה ניתן לפשוט מהברייתא שתשלום הבושת דמשום בושת משפחה הוא מפני דהי תאמר שתשלום הבושת הוא משום כיסופה, האם קטן בר כיסופה הוא? והרי הברייתא אמרה שקטן יש לו בושת. דוחה את ההוכחה אמר רב פאפא אין. אכן יש קטן שיש בו קצת דעת, וכאשר דמיקל מולי הוא מיכלא. כאשר מביישים אותו הוא אכן מתבייש, ולכן אין הוכחה מהברייתא, שתשלום הבושת הוא בגלל הבושת שנגרמת למשפחה, ולא בגלל הבושת שנגרמת למתבייש. ומביאה הגמרא סייעתא לחילוק של רב פאפא. שיש קטן שיש לו בושת, והתניא ששנינו בברייתא רבי אומר חרש יש לו בושת, שותה אין לו בושת, קטן פעמים יש לו בושת, פעמים אין לו בושת. וזה מסתדר על פי דברי רב פאפה. יש לקטן בושת הדמיקל מולי ומיכלם. במקרה שמביישים אותו והוא מתבייש, ואין לו בושת במקרה מולי ולא מיכלם, כאשר מביישים אותו והוא לא מתבייש. ציטוט מהמשנה המביישת עשו וכולי. וכבר ראינו בעמוד הקודם שמזה שנקטה המשנה, המבייש את הישן חיה וישן שבייש פטור. והיא לא נקטה את אותו לשון ביחס לסומה, שהיא אמרה שהמבייש את הסומה חייב, אבל היא לא אמרה שסומה שבייש פטור. אז משמע, שזה לא משנה אם ביישו סומה, ולא משנה אם סומה בייש אחרים, הדין שיש חיוב של דמי בושת. ועל פי זה מסיקה הגמרא, מתניתין משנתנו, דלא כרבי יהודה. דתניא, ששנינו בבריתא רבי יהודה, אומר, סומה אין לו בושת. וממשיכה הברייתא, וככה היה רבי יהודה, פוטר את הסומה מחייבי גלויות, ומחייבי מלקויות, ומחייבי מיתות בדין. ומבאר את הגמרא, את המקור לכל דין שאמר רבי יהודה. מה הייתה עמד רבי יהודה שאמר שסומה אין לו בושת? גמר, הוא למד את זה בגזרה שווה, עיניך עיניך מעדים זוממים. מה הטעם שם בעדים זוממים, במידה והם סומים? לא ניתן לקיים בהם מדין עדים, עדים זוממים, אף הכה, גם כאן, לגבי תשלום בושת. סומין לא מחויבים בתשלום בושת. הוא מבאר רש"י, שבעדים זוממים כתוב, לא תחוס עינך עליו, ולגבי חיוב תשלום בושת, גם כתוב, וקצותה את כפה, לא תחוס עינך. אז כשם שדין עדים זוממים, אי אפשר בעדים סומין. שהרי כדי להעיד צריך לראות. שהרי אם העד לא ראה שקטע אדם את ידו של חברו, האח הוא יעיד על כך. אז בגזירה שווה לומדים גם לעניין תשלום בושת, שסומין פטורים מתשלום דמי בושת. וממשיכה הגמרא, המקור לדברי רבי יהודה, שסומה פטור מחייבי גלויות, דתניא. ששנינו בבריתא, על הפסוק נקרא בפנים, או בכל אבן אשר ימות בה בלא ראות, ויפל עליו הימות, והוא לא אויב לו ולא מבקש רעתו. ומהמילים בלא ראות לומדים פרט לסומה. אלו דברי רבי יהודה. רבי מאיר חולק ואומר, שמהמילים בלא ראות לומדים בדיוק להפך, לרבות את הסומה. את הגמרא, מה הייתה מדי רבי יהודה שאמר, שלומדים מהפסוקים שסומה פטור מגלות, אמר לך, יענה לך על כך רבי יהודה. כתוב בפסוקים, ואשר יבוא את רעהו ביער לכתוב עצי, ואין הגבלה על מי שבא ליער, ואפילו אם סומה בא ליער. ולכן, כאשר כתב רחמנא לאחר מכן את המילים בלא רעות, זה בא למיעוט אי סומה. ורבי מאיר, לעומת זאת, יסביר, שאכן, מה שכתב רחמנא, כתבה התורה בלא רעות, זה בא למיעוט אי סומה. אבל, וכתב רחמנא לפני כן, מיעוט נוסף, שכתוב, וזה דבר הרוצח אשר ינוס שמה וחי, אשר יכה את רעהו בבלי דעת, והוא לא שונא לו מתמול שלשום. והמילים בבלי דעת באות גם הם למיעוט אי שהרי הוא לא יכול לראות ולדעת היכן חברו עומד. ואם כך, הווי מיעוט אחר מיעוט, ואין מיעוט אחר מיעוט, אלא לרבות. ונרחיב טיפה בדבר. אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, זה מידה מדרשית, אחת משלושים ושתיים מידות של רבי יוסי הגלילי, ולפיה ניתן להפיק משמעות מן המקרא, שאינה כתובה במפורש, על ידי כך שהכתוב מביע לשון כפול של שלילה. ניתן להסביר את ההיגיון בדבר בשני אופנים. המלבי מגדיר את המידה ככלל הגיוני, שכל שלילה אחר שלילה דינה לא לשלול אלא לחייב. הסבר שני, כשהוראה מופיעה פעמיים, ואפשר לפרשה במשמעות רחבה או במשמעות מצומצמת, ויש סיבה להניח שכוונת התורה בפעם הראשונה היא למשמעות המצומצמת, אז ממילא תפקיד הפעם השנייה להורות לנו שיש לפרש שם דווקא במשמעות הרחבה, כי אם הכוונה למשמעות המצומצמת, אז נמצא שהפעם השנייה מיותרת. ולכן אמר רבי מאיר, שלשון המיעוט השנייה, בלא רעות, דווקא בא לרבות את הסומה. ורבי יהודה יסביר, שההוא מיעוט של בבלי דעת, פרט למתכוון הוא דעתה. הוא בא למעט, שאדם שהרג בכוונה ולא בשוגג, לא יכול לגלות לעיר מקלט. וממשיכה הגמרא ומסבירה את הדין שאמר רבי יהודה, שסומה פטור מחייבי מיתות בדי, מפני שאתיה, הוא לומד את הדבר בגזירה שווה, רוצח רוצח מחייבי גלויות. מסבירה ש... שבמיתה כתוב, לא תיקחו כופר לנפש רוצח, ובגלות כתיב, לנוס שם הרוצח. אז למד רבי יהודה בגזרה שווה, שכשם שסומה שרצח בשוגג פטור מגלות, כך הוא גם פטור ממיתת בית דין. וממשיכה הגמרא, הדין שאמר רבי יהודה שסומה הוא פטור מחייבי מלכויות, אתיא, זה בא ונלמד בגזרה שווה, רשע רשע מחייבי מיתות בית דין. ומסביר רש"י שבמלכות כתיב עם בין הכות הרשע, ובמיתה כתיב אשר הוא רשע למות. אז כשם שלמדנו שסומה פטור ממיתת בית דין, בגזירה שווה לומדים שסומה פטור ממלכות, עד לכאן דף פ"ו, למעוניינים בהרחבה. הגמרא העמידה את הברייתא שאמרה, המכה את אביו ואמו ולא עשה בהם חבורה, שמדובר באדם שגילח את הראש של אביו, כאשר המקצוע של האבא זה ליצן. ובימינו ניתן להסתכל על הליצן. גם בהקשר של ריפוי, והכוונה כמובן לליצנות רפואית. שזה תחום ברפואה האלטרנטיבית, בו ליצנים פועלים בבתי חולים, במרכזים רפואיים וגם בגני ילדים. הרעיון מאחורי השיטה הוא שהומור וצחוק משפרים את מצבם הרפואי והנפשי של המאושפזים. ליצנים רפואיים מקצועיים החלו לעבוד בבתי חולים בעיר ניו יורק בשנת 1986 במסגרת תוכנית שנקראה יחידת הליצנות הרפואית של קרקס התפוח הגדול, שהוקמה על ידי מייקל קריסטנסן שטבע את המשפט אם החולים לא יגיעו לקרקס, הקרקס יגיע אליהם. אחד ממייסדי הענף הוא פאצ' אדאמס, שב-1972 כבר הקים עם עמיתיו מוסד לטיפול בשיטת הליצנות בווירג'יניה המערבית. הליצנים הרפואיים דואגים לצרכים הנפשיים והחברתיים של החולים המאושפזים. הם מסיחים את דעת החולים במהלך תהליכים כואבים ומפחידים, ועוזרים להם להסתגל לשגרת בית החולים. אווירת הכיף והצחוק עוזרת להשכיח מן החולים לרגע את מחלתם, ולהפיג את המתח בו הם מצויים. הליצנים הרפואיים משתמשים בכישוריהם, כגון קסמים, פיסול בבלונים, סיפור סיפורים ועוד, על מנת לספק לילדים החולים מנות כיף, שתעזורנה להם, להם להתמודד עם הרגשות הרבים שהם על עלולים לחוות בזמן השהייה בבית החולים, כגון פחד, דאגה, בדידות ושעמום. השימוש בהומור כאמצעי להקלה על החולה את הליצנות הרפואית לתחום הרפואה המשלימה. הכוח המרפא של ההומור והצחוק הוכח במספר מחקרים כמסייע להרפיה מפחית כאב באמצעות ייצור אנדרופינים, מסייע למערכת החיסון על ידי הגדלת מספר תאי הלימפוציטי והפחתת הנס וקורטיזול בדם, וכן הוא עוזר לעידוד השקפה חיובית והתמודדות עם מצבים קשים. אף הוא כי ההומור מגביר את סיכויי העמידה בתהליכים רפואיים שונים ומאיץ את החלמת המטופל.